שים לב, תראה תמונת הים שלו, תראה מה סידרתי לך, שים לב, ואיתמר, אתה רואה זה משגר, ועוד מעט מישהו ירוץ לתוך המשגר, כאילו הוא לא יודע שמגיע הטיפ, הוא בדיוק הלך אולי, אני לא יודע, לקחת קפה, לקחת קפה, בום. אם כן, צהל תקף הלילה מטרות איראניות בסוריה אחרי מתקפה איראנית על בסיסי, על עמדות צהל ברמת הגולן, תקיפה שלא, לא הצליחה, לא עלתה יפה, רוב הטילים נפלו בשטח הסורי, ישראל הגיבה ובתמורה השמידה כמעט את כל המערך האיראני בסוריה. יכול להיות שזה, אני לא מבין גדול, זה אתם כולכם מבינים באסטרטגיה, אני לא מבין, יכול להיות שאין ברירה והקם לא הורגך, השכם לא הרגו. אבל שאתה מתאר את זה ככה, ישראל היום, כן, השמידה את, מה, את המתקן שיגור הזה, אחרי שהאיראנים ירו עלינו. עזוב, אנחנו מטיילים בשמיים של סוריה כבר 5 שנים, עזוב אותך. רגע, אני שואל אותך, שנייה. אם פעם מטוס סורי יעבור לישראל, זאת תהיה עילה למלחמה. אני שואל אותך, ארי, איזה, לא, לא, שאלה, שאלה קטנה. שאלה, שאלה, לפני שכולם עונים לך, אני רק שואל, אתה יודע, בכל זאת, תראה. איזה אינטרס יש לנו לחפש בסוריה? מה אנחנו מחפשים בסוריה? נפט? לא. פיסטוק חלבי? חומוס בדמשק? מה אתה מבלבל את המוח? אז מה אנחנו מחפשים? מלחמה נגד... לא, אנחנו מחפשים שהם לא יתקפו אותנו. אני לא תיארתי לעצמי שאני אצטרך לשאול את השאלה הזו גם ביחס אליך, אבל אולי אני תמימה. רציתי לשאול, יש אזרחית אמריקאית, קוראים לה שרה הקבי. היא גם במקרה דוברת הבית הלבן. איך יכול להיות שבכל היממה הזו היא זו שנשמעת כאומרת שלישראל יש זכות סוברנית להגן על עצמה? לעומת זאת, בתקשורת הישראלית, לפני שעתיים... בחרן בעדנו! אני שומעת את כתבת, מגישת, נדמה לי, חדשות ערוץ 2 אומרת, לא צריך להתגרות, ומה אתה, מה אתה חושב שיש לנו עודף תחמושת ואנחנו רוצים לבזבז? כי הגברת שאני כזה בור וטמבל שאני לא זוכר את שמה, איך הוא... שרה הקבי, היא הילדים שלו לא ילחמו, עליה לא ייפלו טילים, ודרך אגב אני לא אומר, יכול להיות שזה יחסוך, רק אני אומר שוב, לי יש כזה... הרי ירו עליהם. טוב, חברים, אנחנו בעלות פלומה פלשמן. דבר ראשון צריך להגיד את המובן מאליו כמובן, וזה פעילות מרשימה מאוד של צה"ל והרמטכ"ל אייזנקוט והקבינט. בסוף אנחנו מאוד קטנים ואנחנו לא באמת מבינים מה קורה, אז הדבר היחיד שנותר לנו זה או לסמוך על מי שמוביל את זה או לא לסמוך, וכרגע אין שום ראיה שאין מה לסמוך עליהם בידיים טובות. מצד שני, שזה לא באמת צד שני, המערכה הזאת לא התחילה אתמול, היא לא נגמרה היום. בדיוק, וצריך להיזהר בשיחות. זה לא תיגמר מחר, זה לא רק שיחות, צפויים לנו, גם אם אנחנו נהיה מאוד מאוד טובים, צפויים לנו ימים קשים מאוד, מאתגרים מאוד, צריך להישאר קצת... כל ההיגיון, איתמר פליישמן, כן. חברי היקר, קודם כל, ארי, כדי שאתה תוכל לישון בשקט בבית שלך בתל אביב, נמצאים הגיבורים שלנו שם באוויר, כדי לטפל במה שצריך לטפל, כל הכבוד לצהל, כל הכבוד לביבי וכן הלאה, אבל, וכאן יש אבל אחד שהוא מטריד אותי מאוד, כן. למה המגרש המשחקים זה באזור שלנו. אני קצת מבין בכדורגל. ובכדורגל, אם אתה משחק כל הזמן בחצי מגרש שלך, בסוף אתה מקבל גול. אני לא מבין למה אנחנו מתנהלים, רגע, בסוריה, כאשר ישנים להם שם באיראן. אף אחד לא הולך למקלטים באיראן, ואני חושב שהגיע הזמן להעביר את הכדור מישראל, רמת הגולן, סוריה, לטהרן. ששלך, לא ילכו לשם בשקט. אני אשאל אותך שאלה קטנה. שאלה קטנה. כרגע העם האיראני לא כל כך חובב את המשטר שלו, אוקיי? כן. זה מצב שאנחנו רוצים לשמר אותו, זה גם מצב די עדין. מה יקרה אם ישראל תתחיל לתקוף באיראן ויצליחו כן לשכנע את העם האיראנית? ישראל תקפה אותנו, אין ברירה, חייבים להילחם. יש דברים שהם מאוד עדינים, מאוד רגשים. יכול להיות שהעם האיראני, אם אנחנו נתקוף אותם, אולי זה יעזור לו בהתקוממות והתגברות. אם יתקפו, אם אנחנו נתקוף את איראן, הם יתקפו את תל אביב. אולי אתה בעד, דרך אגב, גם אני לא כל כך נגד את כל התל אביבים שאני מכיר. יש לי חדשות בשבילך, זה לצערי יכול לקרות. אני חושב שבנושא הביטחוני, אמנם ניסיונכם במשותף הוא יותר גדול מניסיונו של... כן, לא, לא, אבל אני רוצה... אמרתי שאני לא כדורגל. לא, אבל אני רוצה להבין לך. לא, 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 אבל אני מנסה... אני חושב שיש יותר ניסיון, אבל בוא נראה את הקומיק ריליף שלנו להיום, קוני למל, סליחה, יאיר לפיד, מה הוא אומר היום בכנס בהרצליה? בבקשה. יש עוד מלבדו. אני חושב אחרת ממנו. כשראש הממשלה טועה, הציבור צריך לדעת את זה. הוא עשה טעויות חמורות בשבועות האחרונים. צילומים במצעדים ומופעי קלסרים הם לא תחליף למדיניות סדורה. מדינת ישראל הייתה פה לפניו והיא תהיה פה גם אחריו. האופוריה של היום בבוקר,
דיבורי הרהב של השרים, הם כבר לא יודעים להבדיל בין עוצמה לבין יהירות. זה חוסר אחריות לאומי. הציבור צריך לדעת את מה שאנשי ביטחון ומודיעין בכירים אומרים כל הזמן מאחורי דלתות סגורות, גם פה בכנס הזה. נתניהו לא מוביל אותנו בכיוון הנכון. הוא עסוק יותר מדי בפוליטיקה ובצילומים, ופחות מדי בקביעת מדיניות. קוני, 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 ליימן, קוני, קוני, מה הוא רוצה האיש הזה? מה זה הליצן הזה? ולמה הוא מדבר? מה, הוא בעצירות? מה קרה? לפי הסקר האחרון הוא נמצא בחי מנדטים. חי? אבל לפי המילים... מי המטומטמים האלה שנותנים לו חי? לפי המילים שהוא מוציא מהפה, הדרך מחיים למוות, לא שלא חלילה... הם לא מטומטמים, הם לא מבינים. לא שלא חלילה, אלא של המנדטים, היא מאוד מאוד קצרה. תראה, על נתניהו, על ראש הממשלה, אפשר להגיד הרבה. הרבה ביקורת יכולה להיות עליו. גם מתנגדיו, רבים מהם סוגרים את הפה עכשיו, כי הם יודעים שיש לנו על מי לסמוך. יותר מזה, בן אדם שכל כך זהיר בחיי אדם, הרי זה כולם, הוא יושב בקבינט, והוא מכיר את ראש הממשלה נתניהו, ומה שהוא עושה, וזה פעם שנייה, הוא גם האשים אליל על ראש הממשלה, שראש הממשלה מחר צוללות למצרים. אגב, אני שואל את משטרת ישראל, איפה הצוללות? במצרים. איפה התיק? אמרתם תיק, כתבי אישום, עדות של נתניהו, כלום, גורנישט פית גורנישט. תראה, לי יש הסבר משלי, הערכה, הפרשנות, כזה, איך שאתה רוצה, וזה קשור למה שאתה אמרת עכשיו על הצוללות. הרגע שיאיר לפיד נכנס לסחרור הזה, היה הרגע שבו הובהר לכולם שהוא עמוד תווך של המשטרה בתיק 1000. עד המפתח. כן, הוא רק לא לקח בחשבון שבתיקים פליליים, האמת והשקר יש להם משמעות שהיא מעבר לרעיון האחרון שעשית בטלוויזיה. ומאז הוא נכנס לסחררת של להסביר למה שיקרת לגבי מילצ'ן. אחרי זה הוא מסתבך עם העניין הביטחוני. יום אחד הוא בעד לסגת מההסכם, יום אחרי זה הוא נגד לסגת מההסכם. ולמה אני חושב שזה ככה? כי הוא לא רגיל להיות במגננה. האיש הזה מ-2012 בפוליטיקה זכה שאקוזו ילוקק על ידי ידיעות אחרונות, על ידי כל התקשורת, ופתאום מוצא את עצמו. וזה מצב שהוא לא... מה, אני ממש... אתה שמעת, הנה, תסביר לי, אתה... תוסיף לזה את הפרשיות של חברי השיעה. אני שואל אותך שאלה. הרי ברור לך שהדברים נעשו בשום שכל, ואתה שומע, והדברים נראים. מאיפה הוא מביא את האמירה? מצעדים, ראש הממשלה קיבל את הכבוד אחד הגדולים אתמול להיות עם פוטין במצעד אחד החשובים ביד. זה בעיה של אנשי האופוזיציה, שבניגוד אליי לא יכולים להגיד ישראל עוד פעם פותחת במלחמה, כי ברור לחלוטין שהם יפתחו בכל מלחמה, כמו שכולם פתחו בכל מלחמה. אז מה יש להם להגיד? מה יש להם להגיד? המדיניות לא בסדר, היא לא מדיניות סדורה, הוא הביא קלסרים. לא שמעתי שום טיעון ענייני אחד בדברים של יאיר לפיד. מה? ביבי לא עשה בסדר, ודרך אגב, ביומיים האחרונים הרי ברור, אמרנו את זה גם אתמול, זה מה שדורון כהן, עורך מעריב, כתב בציוץ הידוע שלו בטוויטר, שהפך ויראלי, ראש ממשלה, כן? בבוקר, בערב, סליחה, גורם לטראמפ לבטל את ההסכם, כן? אחרי זה אתם מפציצים את האיראנים, ואחרי זה אתם צועדים עם האיראנים, עם הרוסים, בעלי הברית של האיראנים, ליד כל העולם. אני לא בטוח שהרוסים הם כאלה בעלי. אפשר לא להגיד שהוא גדול בדברים האלה? גאון דיפלומטי. איך אתם אוהבים מלחמות? זה לא העניין של ביבי כזה גדול. והוא בנושאים האלה, מה לעשות, זה ליגה אחרת, זה ליגה אחרת. היום יצא לי לראות את המופע אני לא, תקליטו לי את זה של אבי גבאי, של אבי גבאי זה מה, קוקוריקו? עם איזה שהוא שר אתם דומים קצת חבר'ה, זה פשוט בדיחה, זה לא אותה ליגה, זה לא אותה רמה. יש לי ביקורת על נתניהו, אבל איפה הוא ואיפה שני הליצנים האלה, זה בדיחה. איתם, אבל הוא צדק בדבר אחד, יש עוד מלבדו של נתניהו. ברור. מדינת ישראל תהיה לפניו. ברור. כי הכוח שלנו כאן... ויש עוד מלבד, ברור. אם מדינת ישראל שרדה את זה ששימון פרסקי הלך לעולמו, הקדוש הזה, היא תשרוד גם את זה שלנו. ביבי, משפחה, הם מחזיקים הרבה זמן מעמד. יש להם אריכות ימים, ונאחל לו מכאן אריכות ימים. ומי שלא טוב לא יכול לשתות מים של מלפפונים חמוצים.